היי חבר'ה, מה קורה? היום אני עם קקטוט במקום החייזר בגלל שהוא חולה והוא לא הגיע, אז היום אני עם מר קקטוט. אני סופר והוא מתחבא. והנה מר קקטוט. הלו. אוקיי, יאללה, אני מתחיל לספור. 11, 12, 13, אני אריץ את זה אחרי. אוקיי, יאללה, בוא נמצא אותו. או קקטוט! איפה אתה? קקטוט! קקטוט זה עם ספירות! קקטוט! קקטוט! קקטית! קקק! טטוט! קקטוט! קקטוט! קקטוט לא שם. קקטוט! אמרתי אם! 1, 2, 3, קקטוט! Hello, it's me, Mark Cactus, and he is hiding. אני אומר את זה באנגלית קיבלתי. תראו אותו. עכשיו אני הולך להתחבות. אוקיי, שתתחבא. עד כמה? עד 20. אוקיי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Let's go. It's time to go find מר לחם. טוב, אבל אני עכשיו מדבר בעברית כי ככה. איפה? לא, הוא לא יהיה שם. אם הוא היה שם, הוא היה סופר אותי כבר. מר לחם! מר לחם! מר לחם, where are you? Fuck. מר לחם. I wonder where מר לחם is. Fuck. הוא שם? לא. מה זה? יופי. עכשיו אני חייב לחפש אותו. לא. בלובי. אולי הוא בלובי. בלובי הוא לא... פאק. נראה לי שהוא בלובי. בוא נבדוק. לובי. איזה מיוזיק. איזה מוזיקה. נראה לי אני יודע. לא. אז אני אראה לכם. לא יודע אם ראיתם. אבל פה. לא. זה הרוב. לא נראה שהוא בלובי. כן, הוא לא... אולי פה. אני לא מראה... לא, יכול לשם. מה זה? ספר אותי. ספרתי אותך, קקטוט. טוב, קח. רגע. לא לראות אותי. תראה לך. אוקיי. אני לא יכול לשים את זה כי שמים אותי בווידאו. די, הם הראו לי את העיניים. אוקיי, יאללה. סיבוב אחרון. אחרון? כן, ואתה סופר. כן, ספרתי אותך. אבל אפשר בלי ספירות כי זה הכי כיף. אוקיי, אז בלי ספירות לסיבוב הזה. סיבוב האחרון, לא?
Hello, bro, it's me, Mark Cactus. ואני אספר עוד פעם. עד 20. אני אשתמש בזה, בווידאו. אני משתמש... 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. יופי! איפה האיש הזה? לא יודע. אבל איפה האיש הזה? אוי, יש לי רעיון. רגע. אולי הוא שם. בוא נראה. לא נראה לי, לא, הוא לא שם. יואו, זה מחבוא מטורף. אם הוא נכנס לשם, אז לא יודע. לא נראה לי שהוא נכנס לשם. תראו. הוא נכנס לשם, הלו. מצאתי אותך. זה מחבוא מטורף. זה באמת מחבוא מטורף. ראיתי אותך כבר. פאק. כן. אוקיי, ביי חבר'ה, אל תשכחו לתת סאב ולייק ותודה ל-13 סאבים. ביי. 13. ביי. ביי ביי.